הכירו את יותם. ליותם יש אתר אינטרנט למכירת מתנות ואופנה ישראלית. כמו כן הוא מוכר את מוצריו לכל העולם באמצעות eBay ואמזון. בעבר מרבית המשלוחים של יותם היו מבוצעים באמצעות מעטפות נייר ואריזות קרטון, אשר לא רק היו מוסיפות משקל למשלוח ומייקרות את עלותו, אלא גם נוטות להיקרע, להירטב ולהיהרס בדרך ליעדן. יותם מצא אתר אינטרנט בשם easypack.co.il המציע פתרונות אריזה חכמים המבוססים על מעטפות ייחודיות העשויות מניילון עמיד. מאז שיותם התחיל להשתמש במעטפות אלו, לקוחותיו אינם מתלוננים עוד לגבי אריזות המוצרים. נסו אותנו גם אתם ותיהנו מכל היתרונות של מעטפות מניילון עמיד. נוחות ופשוטות לאריזה ולמשלוח, אינן נקרעות, אטומות למים ואינן ניתנות לסגירה חוזרת כאשר ניתן לזהות ניסיון פתיחה. המעטפות אינן שקופות ולכן התכולה נשארת חסויה. הן עשויות מחומר ממוחזר ידידותי לסביבה ומכילות פס הדבקה חזק ואיכותי. תוכלו להזמין מעטפות מניילון עמיד במגוון גדלים וכמויות. במעמד ההזמנה תוכלו לבחור באיסוף עצמי מתל אביב או במשלוח לכל אזורי הארץ. אז למה אתם מחכים? במקום לבזבז זמן על תלונות לקוחות, תתמקדו בשיווק ובמחירות ותספקו את ההזמנות ללא תקלות במשלוח ובצורה יעילה יותר. איזיפק, פתרונות אריזה חכמים.